שלום עליכם, אנחנו מתקרבים ברוך השם לסוף שנת השמיטה. שנת השמיטה זה שנה של חסד, שנה של בעצם יש כאן מעין ערבות הדדית, שאנחנו יודעים שיש אנשים שמשמטים את הקרקע, אז מצד אחד יש לנו ברכה אלוקית, מצד שני אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים לתמוך בחקלאים. זה נובע מתוך הערבות ההדדית, וזה נובע מתוך העניין שנתן לך רחמים ורחמך. התורה מספרת לנו בפרשת השבוע שמדברת על שנת השמיטה, שישנה מציאות של אביונים, כי יהיה אחיך אביון. ואומרת לנו התורה הקדושה, לא תאמץ את לבבך, לא תקפוץ את ידך, בטוח תפתח עדתך לו. אומרת לנו התורה הקדושה, וגם בהמשך, לא תאמץ את לבבך, כי בטוח תפתח לו. התורה אומרת, אל תסגור את האצדיים, פתח אותם. צריך לדעת שאדם נולד, זה אדם שלו קפוצות, שהוא מת, זה אדם שלו פרוסות. צריך להיות כל החיים מבחינה פרוסות, לתת, להיות במדרגה של אדם ביום המיטה שמגיע לפני הקדוש ברוך הוא. מצאתי שני נביאים שמתנבאים בסגנון אחד, וזה הספתי כהן מתלמידי גורי אריזל וברכה עם הקדוש. מה העניין פה שאומרת לנו התורה, כי פתוח תפתח, לא תאמץ את לבבך, כי פתוח תפתח. אדם קמצן, אז מה זה, אתה אומר לו, כי פתוח תפתח? ועוד שאנחנו אומרים כאן, בלשון רש"י, כי פתוח תפתח, אלא פתוח תפתח. הוא קמצן, מה אתה רוצה? מה? קמצן. אומר לנו החיים הקדוש והשפתי כהן, דרך אותו דבר. התורה הקדושה אומרת לנו, עצה, חביבי, יש לך כסף, כן? הערה כללית, שאדם מת, בדרך כלל לא בונים שני קברים, קבר לבן אדם וקבר לכסף, כן? אומרת לנו התורה הקדושה, אתה רוצה שפע? כי פתוח תפתח. אם פתוח תפתח, ממילא תדע לך שיהיה שפע. הגמרא מביאה במסכת שבת דף קנ"א עמוד ב', בהמשך שהתורה הקדושה כאן מדברת איתנו ואומרת לנו, כי בגלל הדבר הזה אומר לנו רבי אלעזר הכפר, שאדם צריך להתפלל על הדבר הזה, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. אדם צריך להתפלל על הדבר הזה שהוא לא יגיע למצב הזה שהוא יהיה אביון. ומה מביאה שם סיפור? רבי חייא, שהוא אמר לאשתו, אשתי היקרה, שמגיע אני, תקדימי ותתני לו כסף, כדי שלא יהיה מצב שהילדים שלנו יבואו למצב הזה שהם יצטרכו לאסוף כסף, שהם יצטרכו לחזר לפתחים. אמרה לו אשתו, רבי חייא בעלי היקר, מה אתה מקלל אותנו? אסור לפתוח פה לשטן. איך אתה אומר שהילדים שלנו חס וחלילה יהיו אביונים, חס וחלילה יהיו עניים? אומר לה רבי חייא, אני לא מקלל חס וחלילה, אני מתאר לך מצב. תדעי לך אשתי היקרה, תדעי לך, שאם אדם לא נותן, יש גלגל חוזר בעולם. אתה מתקמצן בארץ, מתקמצנים איתך בשמיים. אין חוכמות, אין משחקים. הקדוש ברוך הוא נותן לך כסף כפיקדון, תן לו משלו. הקדוש ברוך הוא אומר, הכסף שלי, לי הכסף ולי הזהב נאום השם, הכסף שלי. אם אתה רוצה לפתוח,
יהיה לך ברכה. אם אתה רוצה להיות קמצן, לא יהיה לך שום ברכה, שום דבר. ולכן מלמד אותנו התורה הקדושה, יש מציאות של אביונים. הקדוש ברוך הוא בורא את המציאות של האביונים, למה? כדי להרגיל את האדם לתת. כי בטוח תפתח את ידיך, מסבירים המפרשים, שזה בשבילך, בשביל שתתרגל להיות אדם נותן. הקדוש ברוך הוא בכוונה יצר את האביונים. זה גלגל שקיים בעולם, ישנם עשירים, ישנם עניים. הקדוש ברוך הוא בכוונה יצר את זה, והוא רצה להפוך אותך, ידידי היקר, שיש לך כסף, שתיתן, שלא תסגור את היד, שתיתן, אל תתקמצן. ולכן אומרת לנו התורה הקדושה, פתוח תפתח, פעמיים, לא פתוח, לא תפתח, פתוח תפתח. למה אומרת לנו התורה את זה? כי ברגע שאדם מקבל כסף ושלי, הכסף זה כמו מראה. אדם שמסתכל במראה הוא רואה את האמת, אבל גם הכסף זה כמו חלון, שם אחורה נית כסף, אתה רואה רק את עצמך. ולכן התורה מדגישה, פתוח תפתח. היא לא אומרת התורה, שמור שמור את השבת. היא לא אומרת, לבש לבש ציצית. היא לא אומרת, עשה עשה תפילין. למה היא אומרת כאן, פתוח תפתח? למה היא אומרת, עשר תעשר? כי כשמגיעים לכסף זה קשה. במציאות. שמעתי בשם הרב מצאנז, שבדורנו, אהבת את השם את אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. בכל נפשך זה פחות שייך, כי אף אחד לא אומר לך, אם לא תעבוד אותי אני ארוג אותך. אבל בכל מעודיך, בכל ממונך, זה הניסיון של הדור הזה. שמך גדול בין המוח לבין הכיס. הגמרא מספר לנו, רבי חנינא בן חנילאי, שהוא תמיד היה שם את היד בכיס, שאם יבוא עני, מיד ייתן לו, הוא לא ייקח את היד שלו, שים אותה בכיס, שהוא יתבייש. לכן התורה אומרת לנו, פתוח תפתח, אז מה אם קיבלת משכורת? אז מה אם עבדת קשה? תדע לך, אני רוצה להגיד תודה רבה ריבונו של עולם שנתת לי כסף, תודה רבה בורא עולם שזיכית אותי להיות שליח שלך, תודה רבה. ולכן אומרת התורה, פתוח תפתח, תפתח. בעזרת השם יתברך, מתפלל ומברך את כולם, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה להיות מן הנותנים ולא מן הנוטלים. אנו בנינו ובני בנינו. שבת שלום לכולם. שיטת הסימנים, השיטה לזיכרון הש"ס, שמקנה סימן נכון נושא בדף והופכת את לימוד הגמרא לבלתי נשכח. להזמנת הספר הראשון של שיטת הסימנים על סדר מועד ומסכת ברכות, התקשרו עוד היום 050-204-4911.